של המומנטים. וכל עגורן יש לו את הנושא של המומנט. ולכן הדברים מתקשרים בסופו של דבר אחד לשני. אבל התחלנו עם הבסיס. היום הראשון היה הבסיס של פעולות בסיסיות. אבל בכל לשון שבאמת רוצה להבין את האחוזים טוב הבנת למה? אני הבנתי שכל הזמן נתון 3 צריך להכפיל אותו בנתון 2 או את הנעלם כפול נתון 1. אתה בהצלבה, איפה שיש לך, נניח שפה היה לך נתון ופה לא היה לך נתון, אז אתה מצליב. המצלבים, איפה שיש לך שתי נתונים בהצלבה, אתה מכפיל אותם, מחלק בשלישי. מה זה בשלישי? חלקי 100? לא, בשלישי, לא תמיד, לפעמים תחפש את ה-100, לא, חלקי 100, לפעמים חלקי 90. סתם אני אתאר את הדוגמה, לפי מה שעכשיו יש בטבלה, אני צריך לעשות 450 כפול 100 חלקי 90? חלקי 90, נכון. יפה. איך אני מכניס את הנתונים? זה יהיה לך, ואתה תחפש את זה. אתה תחפש את החלק, נניח, כמו שאני שואל אותך עכשיו, נניח, בוא. אמרנו שפה אנחנו אחוזים, ופה ערכים. אז עכשיו, פה אמרנו שנרשום תמיד את ה-100%, נכון? תמיד אנחנו חושבים שם 100? לא חייב, אני אמרתי, אפשר לעשות את זה גם הפוך, אפשר לעשות שה-100 פה, זה לא חייב, זה אמרתי בשביל שכולנו נעמוד אותה צורה. בואו נחליט שזה יהיה פה. אוקיי. אנחנו יכולים להחליט שזה יהיה פה, אנחנו יכולים להחליט שהאחוזים יהיו פה והערכים פה. זה לא קשור. אמרתי, בשביל שנעבוד כולנו באותה צורה, נשים את זה פה. כי גם בדוגמה זה פה. בגלל זה שמתי את זה גם כן פה. זהו. אבל לא חייב. עכשיו, נניח שאומרים לך, אתה צריך לדעת מה שואלים אותך. אתה צריך לחשוב רגע מה שואלים אותך. אומרים לך שאיזשהו מוצר עלה 500 שקל, לא 500, זה יש לנו, בוא נגיד 600 שקל. עלה 600 שקל, ועכשיו יש עליו הנחה של 15%. עכשיו אתה צריך להקשיב מה שואלים אותך. שואלים אותך כמה ההנחה או כמה שילמת. עכשיו, אם שואלים אותך כמה ההנחה, אז אתה רושם פה 15%. אם שואלים אותך כמה שילמת, אז אתה שילמת את ההפרש בין 15% נכון? שילמת 85%. עכשיו אתה יכול בשתי הצורות, זאת אומרת, אמרנו שזה היה 600 שקל, ועכשיו שילמת רק 85%, אתה מכפיל 600, ואז אתה מחפש כמה שילמת, נכון? זה הנעלם שלך. אז אתה עושה 600 כפול 850, כפול 85, לחלק ל-100, כמה זה? תעשה לי בבקשה חשבון. 510. 510, זאת אומרת, עשינו 600 כפול 85 חלקי 100, תמיד אפשר לצמצם, ואז 6 כפול 85, ואז קיבלת כמה? 510. 510, זה מה שאתה שילמת. עכשיו אפשרות שנייה זה לראות כמה זה 15%. כמה זה 15%? תעשה לי בבקשה חשבון. 90. כמה? 90. 90. אז זאת אומרת עשינו 600 כפול 15 חלקי 100, נכון? עוד פעם אני מוחק 6 כפול 90. זאת אומרת אבל לא זה מה שאני שאלתי אותך, זה ההנחה. לכן עכשיו אתה צריך לעשות עוד תרגיל, 600 פחות 90. אז אני יכול כל הזמן... זאת אומרת אפשר להגיע גם ככה וגם ככה. אתה מבין? איך אני אדע... השאלה היא גם תמיד צריך להקשיב למה ששואלים אותך. אוקיי, הבנתי. לענות, אתה בסופו של דבר צריך לענות על השאלה מה ששאלו אותך. אתה מבין? לכן אתה צריך...
ולכן בסופו של דבר, גם אם אתה עושה את זה בצורה הזאת, זה בסדר גמור. רק בסופו של חייב כאילו דבר, להבין את השאלה. אתה צריך, בסופו של דבר אתה צריך לענות על אתה השאלה. יכול לתת לי רגע איזושהי שאלה לנסות להבין רגע? בסדר, בסדר. עכשיו, לפעמים ישאלו אותך כמה זה אחוזים, ייתנו לך את הנתון הזה וישאלו אותך, נניח שהיו אומרים לך ששילמת 450 שקל, ישאלו אותך כמה הנחה קיבלת. אז מה אני עושה עכשיו? מה אתה עושה? 450 כפול 100 חלקי 600? נכון? 450 כפול 100 חלקי 75. זאת אומרת שילמת 75%. 75%. בסדר? אוקיי. תלוי מה שואלים אותך. אוקיי. עוד פעם, עכשיו בוא ניקח דוגמה, זה היה פה, עכשיו בוא ניקח דוגמה ששואלים אותך פה. בעצם זה עשינו קודם, ששואלים אותך פה, שואלים אותך מה 100% עכשיו. אבל אין לי את האחוזים בעצם. רגע, עכשיו אני אומר, אתה שילמת 500 שקל, וזה היה 85% מהמחיר. כמה היה המחיר המלא? 500 כפול 100 חלקי 85. המחיר המלא הוא 588.235. אתה מבין? השאלה היא מה שואלים אותך. אתה צריך פשוט לחשוב על זה משהו... כאילו, אני עכשיו צריך לדעת איפה אני מכניס את הנתונים. אני צריך לדעת איפה אני מכניס את אתה הנתונים. צריך לדעת איפה אתה משלם. איפה אני מכניס את הנתונים בעצם בטבלה שאנחנו עושים. נכון? סבבה. הבנתי, עד כה. אז תמיד אני צריך לעשות בעצם את הטבלה הזאת ולדעת רגע או שנייה לחשוב, איפה להכניס את הנתונים. וזה גם אומר לערך כל הדברים שאנחנו עכשיו נלמד בהמשך. אמרתי, היו כמה מבחנים שהיה שם שאלות על החוזים. אני אחר כך אתן דוגמאות. אין בעיה. על כבלים, כבל יתקצר באחוזים, כבל יתארך באחוזים, כבל רצועה נשחקה, רצועה, זה כל מיני שאלות שקשורות לאביזרים בעיקר. זה היה בדרך כלל השאלות על אחוזים. כן, שאתה מקצר את הכבל, אתה עושה בדידנד. אז יכול להיות ששואלים בכמה אחוז הוא יתקצר. הרי שואלים פה, בכמה אחוז הוא יתקצר. ויכול להיות שאומרים לך שהוא יתקצר ב5% ושואלים כמה זה 5%. או כמה נשאר לך מהכבל. כל מיני דברים כאלה. הנה. מחיר של קילוגרם אגסים 8 שקלים, ומחיר אפרסקים 10 שקלים. מחירי הפירות עלו ב-20%. כמה כל אחד מהם? רגע, שנייה. כל אחד, אתה רוצה לחשב? תענה על מה ששואלים אותך. אני לא פה. תענה בדיוק על מה ששואלים אותך.
מה המחיר של האגסים עכשיו? אני יצא לי 40. 8.64. 9.6. איך יכול להיות? 9.6. איך הגעת ל-40? עשיתי... בוא, אני לא אקשר, אחר כך אני חושב את זה, אני אשים את זה ישר פה. יש לנו ככה, אמרו לנו בואו נעשה, הראשון שואלים אותנו אגסים, נכון? קילוגרם אגסים עלה 8 שקלים, עכשיו הוא עלה ב-20%, נכון? זאת אומרת, זה 8 שקלים ועוד 20%. זאת אומרת, מבחינתי זה 120%, נכון? אני יכול לחשב את זה גם 20% כמה זה עלה ולהוסיף את זה ל-100%. אם אני עושה 120, אני עושה את ה-100%, ה-8 שקלים, פלוס ה-20%. זאת אומרת, ה-100% שלי היה 8 שקלים, נכון? 120 כפול. 120 כפול 8 לחלק ל... זאת אומרת, זה אני מחפש. כמה זה עלה, כולל ה-20%. אז למה יצא לי 1.6? רגע, כי אתה עשית 20. נכון. אז בסדר, אז תוסיף את זה ל-8. ואז זה אני כאילו אמרתי, עכשיו גם 9.6. ככה וגם ככה, רק צריך לענות בסוף על השאלה. איך אני יודע איפה אני שם? אני עדיין, אז פה זה אני שובר את הראש, כי אני נגיד יצא לי שתי זה, כמו שהוא יצא לו 40, כי אני שמתי את הנתון לא נכון, אני שמתי אותו בערכים למעלה. איך אני יודע איפה אני שם את הערך? יש לי עוד שאלה, אם אפשר לפתור את זה ככה. אני יכול להכפיל 8 כפול 20 ולחלק את זה ב-100, ואז אני רואה את האחוז. אני אמרתי, זה נכון גם כן. זה כאילו אחר. אתה רק האחוז של העלייה, אז תוסיף אותו אחר כך לזה. אין בעיה, אני אמרתי, זה בסדר. להכפיל את זה, אבל עשיתי גם דוגמה קודם. 1.2. עלה ב-20%. אז נותן לך את מה אני הפרצה. עשיתי? לקחתי את ה-8 זה משהו, עזוב, אנחנו עכשיו עובדים לפי זה. חילקתי ב-100%. בסדר? כאילו 8 כפול 20, זה האחוז שיצא לך. אז אם עושים עכשיו 8 כפול 120 לחלק ל-100, כמה זה יוצא? 9.6. אם אני עושה בלי ה-120? עכשיו, אם אתה עושה רק 20, זאת אומרת, ה-20% שזה עלה, זה 1.6 ואז אני מוסיף את אז זה. יוצא לך 8 כפול 20, חלקי 100, יוצא לך 1.6, נכון? כן. תעשה בבקשה. עשיתי מקודם. יוצא לך 1.6. תוסיף את זה ל-8, יש לך פה 9.6. הבנתי. זאת אומרת, אני הגעתי לזה בפעם אחת. שמתי 120% כבר. אתה יכול אבל להסביר עוד פעם איפה אני שם את הערך, כאילו, מתי אני יודע אם הוא למעלה, מתי אני יודע אם הוא זה למעלה? תלוי בשאלה. עוד מעט אני אתן לך שאלות שאתה תחפש את זה. אני אתן לך שאלות שאתה תחפש את זה. זה תלוי בשאלה. אז כאילו, המחיר קילוגרמים אגסים לאחר העלייה זה 9.6, והמחיר אפרסקים זה 12, ואיזה פרי היה כאילו הגבוה ביותר זה אפרסקים? אני לא יודע, זה היה 9.6, בוא נרשום אותו בזמן. וזה, כמה היה? 10. במקום 8 שים 10. שים לב עכשיו מה השאלה פה. בשקלים, איפה היה? בשקלים. נו, זה זאת עדיין אומרת, בשקלים זה זה אפרסקים. אמרנו, עלה שקל. ב-1.6. או עלה ב-2. עכשיו בואו נעשה פה, זה כמה הוא היה? 10 שקלים. כמה זה 10 שקלים? 200. זאת אומרת, כמה זה עכשיו? זה 2 כמה זה שקל. 20%? 2 שקל. 2 שקל. 2 שקל, נכון? וזה שקל 20, זה שקל 60. אז האפרסקים עלה ביותר. כן. זה... בואו, הנה יש פה, בואו נעשה עוד אחד. איך אני יודע בערכים איפה אני שם? תכף אני אתן לך כמה דוגמאות, ואתה תראה, אתה תחשוב רגע מה שואלים אותך, לפי מה ששואלים אותך. מחיר ספר 42 שקל. בקנייה ובתזק, נדל הנחה של 25%. 25% זה פה בלמעלה. 25%. לא, עוד פעם תחשוב. מה שואלים אותך? מה מחיר הספר אחרי הקנייה מרוכזת.
הקנייה מרוכזת. זאת ההנחה. כמה אתה שילמת? כאילו 125. לא נכון. פחות. זה ההנחה 25, אז אני שם 75. בדיוק, אתה שילמת 75. אם אתה עושה. אז אם המחיר שלו 42, רגע. $56. כמה? 56 שקלים. איך יכול להיות? לפני אם הוא ההנחה. עלה 42, לפני קיבלת ההנחה. הנחה. הוא צריך להיות פחות. קיבלת הנחה. מחיר הספר 42 שקל בקנייה מרוכזת, אתה כבר אחרי קיבלת את ההנחה. ה-25%. אחרי ההנחה אתה רוצה לקבל. כמה זה הנחה מהרבה? בקנייה מרוכזת מתקבלת הנחה של 25. מתקבלת, לא קיבלנו כבר, לא מחיר לפני המחיר של ההנחה. הספר הוא אוקיי. נקודה. בקנייה מרוכזת אתה מקבל הנחה של 25%. 31 וחצי. כמה יצא לך? 31.5. אבל שוב, כן. אני לא יודע להכניס את הנתונים. זה שאני אומר איכשהו מגיע לתוצאה. אף אחד גם עדיין פה עוד לא הבין, ואני מדבר בשם כולם בכוונה, יש פה עוד כמה. 100% נשאר באותו מקום כל הזמן. איפה אני מכניס את בערכים? למה לפעמים הכנסת 42 שקל בלמעלה? אני לא שמתי למעלה, שמתי פה. זה ה-100% שלו. אני עכשיו קיבלתי הנחה 25%. כמה אחוז שילמתי? 75%, נכון? עוד פעם, אפשר לשים פה 25 ואז אתה מקבל כמה הנחה קיבלת, אז תוריד את זה מזה. זה גם בסדר, אני אמרתי. אפשר בשתי הצורות לעשות את זה. אבל אם אני שם פה 75, אני מגיע לזה בפעם אחת. אז אני אעשה את זה בשתי הצורות. אם אני אומר שקיבלתי הנחה 25%, אז מה יהיה פה? תסתכל אליי, מה יהיה פה? מה יהיה פה? מה התשובה שאני אקבל פה? 33.6? זה כמה זה 25% מזה? זה. נכון? זה לא מה ששאלו אותי. נכון, זה אומר שאני אצטרך כאילו רק לעשות, כאילו יצא לי 10.5, אז לעשות 42 פחות 10.5. נכון. וכמה קיבלת? 31.5. 31. עכשיו, אפשרות שנייה, מה עשית? רגע. מה עשית אותה? רגע. בלבלתם. עשינו זה כפול זה לחלק לזה. אמרנו אז תמיד זה איפה 10, שיש 10 שתי פחות. נתונים ואז אני צריך בהצלבה. לעשות זה הסיום. איפה שיש לי שתי נתונים בהצלבה, אני מכפיל אותם זה ומחלק הסיום של בשלישי. 10.5 יצא. 10.5, זה פחות ההנחה. 42, זה ההנחה. זה ההנחה, תוריד מ-42, זה 31.5. עכשיו, 1.5. אם אני שם פה כמה שילמתי, אני שילמתי 75%. עכשיו תעשה לי את החשבון לפי זה. אם קיבלתי 25% הנחה, שילמתי 75%, נכון? אז תעשה לי את החשבון כמה זה. 31.5. הגעתי לזה בחישוב אחד. אתה מבין? זה ההבדל, אמרתי, זה לא טעות. השאלה אם יודעים מה עושים. ואז פה קיבלתי עכשיו, פה אני אקבל כמה זה 75% מתוך 42. כמה זה יצא? 31 וחצי. 31 וחצי, נכון? אתה יכול להוריד את זה. הכל טוב ויפה שעכשיו אנחנו לתשובות. איפה להכניס את הנתונים? מה זה? תן לנו רגע עוד שאלה. תן לך עוד כמה, לא?
הנה. אז אם הוא עלה, אז אני צריך לעשות כאילו 120, נכון? אבי, אם הוא עלה, אז אני לוקח את ה-100% ועוד 20, זה אומר 120 אני מכניס בנתון. לא הסתכלתי מה השאלה, בקיץ עלה מחירו ב-20% ולקראת החורף ירד. מה מחירו? אחרי שתי השינויים. אז קודם תעשה את השינוי עלה, אחר כך תעשה את השינוי ירד. אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר יוצא. בוא בראש אני אעשה. רגע, אל תעשה, תן לנו לראות שאתה עושה את זה. יש לך 100 שקל. נו, עוד 10% כמה זה? 110. סתם. 110. אוקיי. עכשיו תוריד 10% כמה זה? מה-110. זה נכון. 99. 4,300. זה נכון. 20. זה שלמה 4,320. לעלייה או ללילה? لا سعره بعد الطلع والنزل. تضرب اول شيء 120 بعدين بدك تدفع 80%. حلو وتطلع بالاخر 4,320. ايش بيطلع لك؟ المفروض تمام مينوس. לא, כי עשיתי את זה הפוך. انا طلعت معي 3600 بالثاني لا ليه؟ 4500 انت عندك ال 4,500 دول 120 صح؟ تطلع معك 5,400. حلو. لو جبت 5,400 تضربهم 80 على 100 لانك دافع 80%. יש לך שני גרפים. فوق لما علي 20% هاي 120 صارت لا بالمية. طب تحت 80% مقسوم من مبلغ 20% بتصير 80%. ايش بتساوي؟ يعني الرقم اللي بيطلع כן, معك כמה זה? تضربه في 80 على אז ככה, 320. מחירו של הקטנוע 4,500, אז אני שם אותו בצד שמאל של ה-100%. כן. עכשיו הוא עלה ב-20%. אז אני לוקח את ה-100 ועוד 20, אז למעלה אני רושם 120. כן. אני עושה 4,500 כפול 120 חלקי 100, זה יוצא 5,400 שקל. זה מה שהוא עלה בקיץ, ב-20%. 5,400 בקיץ. אני משנה את הנתון של ה-4.5 ל-5,400, כן. ועכשיו הוא ירד ב-20%. אז אני עושה 80%. ב-120 אני רושם 80. אתה רואה שהבנת את העסק? ואז בערכים למעלה זה יוצא 4,320, אני עושה 5,400 כפול 80 חלקי 100, 4,320. 4,300. זה מה שהוא ירד בקיץ. כאילו עכשיו זה מה שהוא שווה בקיץ. אני אתן עוד דוגמה אחת ממה שיש לי, אחרי זה אני אעבור לחוברת פה. לא זה. איפה נראה אם יש לכם פה? כמה יצא לך בחורף? 3,600? לא, בחורף 4,320.
שאלה 7. איפה זה פה? לא, לא, פה. שלי. אוקיי. מחירו של כדור היה 120 שקל. אחרי התייקרות, שים לב, המחיר שלו 156. מה אחוז ההתייקרות? זאת היא השאלה הראשונה, ואחר כך, מה גודל ההתייקרות בשקלים? מה זה בעצם צריך לעשות? פלוס מינוס, לא? מה צריך לעשות פה? קודם כל תסתכלו, מה שואלים אותי? מה אחוז ההתייקרות? מה האחוז? אתה מחפש פה את האחוז? מה אני מחפש? את האחוז הנעלם. אני מחפש את זה. זה הנעלם שלי. יופי, אז את ה-120 אני שם למטה, כי זה מה שהיה המחיר שלו לפני. כן. ולאחר התייקרות זה שזה בא למעלה 156. קודם כל מה הגודל ההתייקרות בשקלים? זה 36 שקל. 156 ו-120. נכון. עכשיו אני עושה 100, כדי לדעת באחוזים, כן. אז אני עושה 156 כפול 100 חלקי 120. נו, יוצא 130. מה 130? מה זה 130? תסביר לי. זה באחוזים. אבל מה זה 130? כמה אחוז 30%. 30%. זה 30%. נכון, אבל אני לוקח... מה שעשית זה נכון. קיבלת פה 130, נכון. זאת אומרת שזה מה שהתייקר, נכון? 30 לא אומר. ה-30. 30. לא ב-130% זה התייקר. זה התייקר ב-30%. כי ה-100 זה ה-120. נכון. זה התייקר אז ב-30%. אני לוקח כאילו בעצם... אם אתה רוצה בכמה התייקר, יכולת לשים פה, מה ההפרש פה? 36 שקל. 36 שקלים. תשים פה 36 שקלים, ואז אתה תראה מה אחוז ההתייקרות. תעשה את זה עכשיו. מה עשית את ההבדל? בסדר? נגיד אבל לתשובה ב' לא הייתי צריך לעשות את הטבלה הזאת, כי פשוט אני עושה 156 פחות 120. כן. בשקלים, בטח, הנה. פה כבר שמת את זה. זה טיפ לשאלה הראשונה. כן. זה לא הבנתי. לא הבנת, עוד פעם. תקן, מה שואלים אותי? שואלים אותי זה, אחוזים, נכון? קודם עשינו, שאלו אותי זה, עכשיו שואלים אותי אחוזים. כמה אחוז זה התייקר? עכשיו, אני יכול לרשום, אם אני רושם פה, אני עושה חשבון, אני יודע שזה 156 פחות 120, וכמה זה? בשביל זה התחלנו אתמול ב-36 שקלים. כמה? 36 שקלים. נכון? נכון. עכשיו זה ההתייקרות. בשקלים. בשקלים. בשקלים, כן. עכשיו שואלים אותי כמה זה באחוזים. כן. זאת אומרת, אני שם פה את ה-36 שזה הערכים, זה השקלים, כדי לדעת כמה אחוזים זה. ועכשיו אמרנו, תמיד אנחנו עושים באלכסון, מכפילים באלכסון ומחלקים בשלישי. זאת אומרת, אני עושה 36 כפול 100 חלקי 120. מינוס. חלקי אפילו. כן.
תפתחו בעמוד 17. אני קופץ ל-17, אחר כך אנחנו נחזור, פשוט יש שם שאלות באחוזים, אז אני רוצה לעשות אותן. איזה עמוד? עמוד 17. יש שם גם שאלות לא באחוזים, אנחנו נעשה כרגע רק את השאלות של האחוזים. אוקיי. עמוד 17. שאלה ראשונה. שאלה ראשונה. בעל חנות קנה סחורה ב-1,300 שקל. למחרת התברר לו שהמחירים עולים ב10%. כמה היה אמור לשלם אחרי העלייה? רגע. זה לא צריך חשבון. לא צריך טבלה כאילו. אבל בטבלה אתה מכניס את הנתונים וזה אתה תצטרך אותה אחי להמשך. אבל זה 10%, לא משהו. תוריד 0 עד 70, זהו. בסדר, תכף אחר כך יהיו שאלות אחרות שתצטרך כן לחשב את זה. כמו השאלה השלישית. בסדר, אנחנו... עוד רגע. כן. אז מה עשינו? אמרנו 300. 1,300 שים אותם יש ליד לנו פה 1,300. ו10% למעלה. זה 110. אז זהו, עכשיו אתה רוצה למצוא את ה10% ואחר כך להוסיף אותם, או לשים ישר 110, ואז אני גם אפשר. יכול ישר לדעת בדיוק כמה זה. אז 1,300 כפול 110 לחלק ל-100, כמה זה יוצא יוצא? 1,430. 1,430. שאלה 3. אני מדלג על 2 כי 2 זה לא אחוזים, אפשר לעשות אותה גם באחוזים אבל אני לא רוצה לסדר אתכם. כן, שאלה 3. מה אומרת שאלה 3? באולם תיאטרון קיימים 750 כיסאות, אז אני שם ליד ה-100%, רגע, תקרא את כל השאלה קודם כל. אבל אתה מתחיל להכניס נתונים. רגע. אבל 50 מתוכם יצאו מכלל שימוש. איזה אחוז מתוך כלל הכיסאות נותרו לשימוש באולם? 100%, אז אני שם 750 בצד שמאל שלו. מלמעלה אני שם את ה-50, כי יצאו 50 מכלל שימוש. אבל מה שואלים אותך? איזה אחוז? יצאו, נותרו. כן, מה נותר? כמה נותר? איזה אחוז נותרו? לשימוש באולם. אז אני צריך לדעת כמה אחוז. שזה 750 פחות 50, זה 700 כיסאות, ואתה עכשיו צריך לדעת את האחוז שלהם. אז זה 700 כפול 100 חלקי 750. אם אתה שם 50, אתה מקבל כמה אחוז יצא, כמה אחוז הוציאו. אבל אם אתה שם את 700, אתה מקבל ישר כמה אחוז נשאר, כי זה מה ששאלו. איזה אחוז? 93 נותר. כמה? נכון? 700 כיסאות. כפול 100. כמה אחוז? כמה אחוז? כמה אחוז? 93.3? 93. כן, זה הנתון. 93.3. זה האחוז שנשאר, כי זה מה ששאלו אותך. אם היית שם פה 50 זה לא טעות. עוד פעם, אם נניח אני שם פה 50. אוקיי. אם אני שם פה 50, מה אני מקבל פה? 6.666. ואז אני צריך להוריד אותו מה-100%. אני מקבל פה 6.66, אז אני עושה 100 פחות 6.66, שזה 93.333.
זה לא טעות, רק תענה על מה ששאלו אותך. עוד פעם. עוד פעם, מה שואלים אותי? אמרו שיש לי 750 כיסאות ו50 נשברו. אבל מה שואלים אותי? מה אחוז הנותרים? זה מה ששואלים אותי, נכון? אני יכול למצוא את זה בשתי צורות. או שאני מוצא כמה אחוז נשברו, ואז מוריד את זה מה-100%, או שאני מוצא ישר כמה אחוז. אז אמרנו, בשתי צורות עשינו צורה אחת. אמרנו, 50 נשברו, נראה כמה אחוז זה ה-50, ואז הגענו שזה 6.66, אז אמרנו, מתוך 100, הורדנו את ה-66, מצאנו שזה 93.33. איך עשינו? עשינו, זה כפול זה, לחלק לזה. אמרנו, תמיד אנחנו עושים זה כפול זה, לחלק לשלישי. עכשיו, יכול להיות, וזה מצאנו כמה אחוז, אבל לא זה מה ששאלו אותנו. זאת אומרת, שאלו אותנו את זה, לא כמה אחוז נשברו, שאלו אותנו כמה נשארו. אתה צריך להשלים עוד פעולה. אז עכשיו, אם אני שם פה, אם אני אומר, 6.6. היו 750 ו-50 נשברו, נשארו לי 700. אז אם נשארו לי 700, אני מוצא כמה אחוז זה ה-700 מתוך ה-750. ואז אנחנו עושים 700 כפול 100 חלקי 750, שזה יוצא לנו ישר 93.33. זאת אומרת, ישר אנחנו מקבלים את התשובה, אנחנו לא צריכים... אני עכשיו חייב. עשיתי את השאלה 4, בכוונה. ואני רוצה לראות אם אני קראתי את החומר. משהו פה, זה להכניס את הנתונים, זה הדבר הכי חשוב שיש בטבלה הזאת. כי אם אתה לא מכניס טוב את הנתונים, אתה יכול להגיע לשתי תשובות בעצם, וזה המורכבות. 12 מילימטר צריך להיות בצד שמאל. טוב, רגע, בואו קודם כל נקרא את השאלה כולם ביחד. כבל הרמה במנוף הוא בקוטר של 12 מילימטר. מה יהיה קוטרו לאחר שזה 5%? שחיקה של 5%. זאת אומרת, זה אומר 95. הוא היה 12, הוא נשחק או הוא ירד ב-5%. אז אני עושה 95. כן. ואחר כך, מה יהיה קוטרו לאחר שחיקה של 10%? זה אומר 90%. נו. אז אני שמתי את ה-12 בצד שמאל של 100. כן. אז זה אומר, בתשובה אחת קיבלתי 11.4 באלף. כן. ובבית קיבלתי 10.8. עכשיו בואו נעשה את זה כולם ביחד. שאלה אם זה נכון. כמה שלך בירד? 11.4 ואחר כך 10.8. אני עושה בדרך ארוכה. גם אני עשיתי בדרך ארוכה. אז ככה, אומרים לנו יש כבל של מנוף, הקוטר שלו הוא 12 מילימטר. זה נתון קבוע. השאלה הראשונה הייתה מה הקוטר אחרי שחיקה של 5%. זאת אומרת, אם הוא נשחק על 5%, נשאר לי 95%, נכון? אז אם הוא היה 12, הוא חושב, כן, מהעוצמה שלו. נשחק. יש לי עוד רעיון לתת להם, אולי יותר קל להם לחשב את זה. איפה ה-95? תעשה מינוס 5. ואז הם בטבלה מגדירים את זה כבר, כי יש להם ירידה של מינוס 5%, או פלוס 5%, לא משנה. וברגע שאתה שם מינוס או פלוס, אתה כבר יודע מה צריך לעשות. בסדר. כל אחד יעשה את זה שנוח לו. אין לי בעיה, רק תענה על השאלה. נכון? אוקיי. אז זה 12 כפול 95 לחלק ל-100, 11.4. אז זה 11.4. זאת אומרת 5%, השאלה הראשונה,
זה 11.4 מילימטר. השאלה השנייה, תעשה 60. 10%. 10%, זאת אומרת, נשאר פה 90. 90, זה מה שנשאר לי. אז כמה זה השאלה השנייה? 10.8. 10.8 מילימטר. 10.8. עכשיו, וואו, כמה שזה משמעותי. עכשיו אני אשים לכם פה איך שואלים את זה במבחן החיצוני. זה היה החישוב. אבל איך הם שואלים את זה במבחן החיצוני? הם אומרים, אם הכבל ירד יותר מ-11 מילימטר, הוא פשוט. הוא היה 12 מילימטר. הם אומרים, אם הוא יורד מתחת ל-11 מילימטר, אם הוא פחות מ-11 מילימטר, הוא פסול. האם אתה פוסל אותו פה, או האם אתה פוסל אותו פה? צריך לעשות חישובים. אני פוסל אותו בבית. ובאלף? לא, אני משאיר אותו. באלף אתה לא פוסל אותו. לא. לא. הוא לא ירד מתחת הוא ירד ל-11. מצד 11. יפה. אבל בעצם רגע. כן שאני פוסל אותו. כי אמרת כי אני מוריד מ-4 עד 1, אני מוריד למטה, מעגל למטה. אבל הוא עדיין 11. פה לא מעגלים. לא מעגלים. פה לא מעגלים? לא מעגלים פה. בטוח? פה, לא. העיגול הוא במשקלים, לא ב... אוקיי. אז פה הוא מעל 11, אז אני לא פוסל אותו. פה הוא מתחת ל-11, אז אני פוסל אותו. תכף יהיו לכם עם הרצועות קצת יותר... תכף יהיו... לא הרצועה? לא, הרצועה זה אצלי. אבל ככה הם שואלים, מתי זה נפסל? הם אומרים לך, בדרך כלל הם אומרים באחוזים. הרצועה היא ברוחב כזה, עכשיו היא ברוחב כזה. היא נפסלת ב10%. האם היא פסולה או לא פסולה? זה אני אתן תראה ואני אתן את השאלה. עוד כמה דקות אני אתן את השאלה. בואו נסיים את השאלות שיש לנו פה, ואז אחרי זה אני אוסיף עוד כמה שאלות שלי. אנחנו ב7. 7. אני דילגתי פה על שאלות שהן לא אחוזים, אנחנו נחזור עליהם אחר כך בנושאים שאלה 7. לאחר קבלת תוספת יוקר של 7% של העובדים, המשכורת הייתה 5,296.5. מה הייתה המשכורת הבסיסית? 107 על 5,200, נכון? בהחלט, רגע. אנחנו רוצים לחפש על 100%. נכון, אתה רואה? זאת הבעיה היחידה. זה לא... למצוא מה צריך לחפש. כן, על השאלה, צריך להסתכל על השאלה. נכון, צריך לענות על מה ששואלים אותך. עברת 1950, יש מצב? כן, מה, יש תשובות? כן. כן, 4,950, כן. אבל אני עשיתי ככה. 25. אמרתי. כמה? 4,925. למה? 50. 4,950. כי 107. יצא לי 4,925. לא. איך יצא לכם? מה עשית? אני עשיתי 5. רגע, מה עשית? עשיתי 5,000 את הסכום, כפול 7, מחלק ל-100. למה כפול 7? כפול 100. 100. יש לך פה יוקר ב7%, זה כאילו 107.
יצא לי 4,925.75, זה המחיר של המשכורת כמה הייתה הבסיס שלהם לפני? העלייה. 4,950. לפני העלייה הייתה המשכורת שלהם 4,925. רגע, בואו, אני מסביר עכשיו, כן? כן, כי זה עלה ב7%. אני מסביר, בסדר? קודם כל, מה אנחנו מחפשים? עכשיו אנחנו מחפשים את 100%. את זה עכשיו אנחנו מחפשים. למה? כי אמרו לנו, אחרי העלייה, כמה זה? 5,296.5. 5,296.5. שזה המשכורת פלוס 7%. זה 107%. עושים זה כפול זה, לחלק זה פלוס 7%. אתה שוב פה לשים את הנתונים בטבלה, מה שאמרתי לך מקודם. אתה מבין? אתה לעשות את החישוב במחשבון הכל טוב. הוא רוצה לא, אין צורה אחרת. אם שמת פה 7% זה לא 7%. יפה, ואז אנחנו יודעים את ה-X. זה לא 7%. זה ה-7%. זה אחרי העלייה. זה אני זה עשיתי, הנה, זה התשובה. אז זה 107. לא 107, 7%. כן, אבל אם אתה מכפיל אותם ב7 חלקי 100, יוצא לך הסכום של העלייה, ואתה תוריד אותו. מהסכום עכשיו, אחרי העלייה. בסדר, אבל אני אומר, זאת אומרת, כמה זה יוצא? עכשיו אתה עושה את זה כפול זה חלקי זה. אמרנו, תמיד באלכסון אנחנו מכפילים ומחלקים בשלישי. מכפילים באלכסון ומחלקים בשלישי. 4,900. 5,666. אז זה יוצא 4,950. 950, מצא לי 25. לא. תגיש לי. אם אנחנו עושים את אני ה-500... אעשה חשבון, זה מה שרשום לי פה בחוברת. 5296.5 כפול 5,296.5 תעשה את 8 רגע. כפול לפי הטבלה שהוא אמר לך. אני ביני לבינך. לחלק, זה. שים לב איפה שאתה רושם את הנתונים. למה? 4,950. לא, אני עשיתי לא נכון. עשיתי את זה לא נכון. אז רק השיטה הזאת. עשיתי 5,000, עשיתי את הסכום כפול 7 חלקי 100. זה לא נכון. לא נכון. לא נכון בכלל. זה 107. עוד פעם. כי הסכום הזה הוא כבר כולל בתוכו את 100% פלוס 7%. זהו, נכון. אתה הולך לדרך הארוכה. לא, הייתי הבנת? באחוזים. יופי, אבל תסתכל. אין בעיה, אבל מה אני עשיתי? קודם כל את ה-100%, נכון? ה-100% שלי זה 65 דולר. אני עמדתי עכשיו מה-100 את ה-20%. ואז כאילו הגעתי ל-80. הבנת? זה כפול זה, חלקי 100, ואז זו התשובה שהוא כבר אומר לי מה יהיה כושר הרמה שלו אם המקור שלו היה 65. הבנת אחי כאילו, זה מבחינת לשים את הנתונים, זה מאוד חשוב, וגם מבחינת האחוזים, אם אנחנו מוסיפים לו או מורידים לו ישר מה-100% את ה-20. שאלה 8. יש לי עגורן שהופחת העומס העבודה שלו ב-20%. אתם עדיין לא יודעים מה זה בודק מוסמך, אבל בודק מוסמך רשאי להוריד לעגורן את העומס העבודה אם הוא חושב שהוא ישן והוא לא מוכן שהוא ירים כמו שהוא היה חדש, אז הוא רשאי להוריד לו, ואז הוא הוריד לו 20%. מה יהיה כושר הרמה אם במקור הוא היה 65 טון? זה שאלה זה 8. הגעתי
הגעתי הביתה ב-3 אני חייב להגיע. 5 טון. בבוקר אני אהיה יותר מורכזי. פה לא חשבתי לשים את הפתרון הזה של בבית, זה לא... אז הוא הוריד לו 20%. כן. אם הוא הוריד לו 20%, כמה נשאר לו? 80%. 80%. 52 טון. לדעת איפה להוריד לו כבר כדי להכפיל. 52 טון. 56, 55, נכון? כפול אם היה לו חלקי 65, ועכשיו יש לו, מה שאני מחפש זה כמה אחוז, זאת אומרת, הורידו לו 80%, אני מחפש כמה זה 80% מתוך ה-65. זה כפול זה חלקי זה 52. ו9 לאחרון באחוזים. מפעל מייצר, תפוקת הייצור שלו 16,800 צינורות בחודש. זה התפוקה שלו הנורמלית. אבל בחודש מסוים היו הרבה חגים. היו 10 ימים של חגים. קודם כל, אנחנו מדברים על 25 ימי עבודה בחודש. מה תהיה התפוקה המוקטנת? זה לא אחוזים. זה לא כל כך אחוזים, אבל זה... אפשר לחשב את זה גם באחוזים, אבל לא צריך אחוזים פה. כי שואלים מה התפוקה, שואלים כמות, שואלים את זה. אבל לא צריך את זה, לא צריך את האחוזים. יש לי 10,080. היו לי. בסדר? זה קל. זה שאלה מילולית, זה חשוב חשוב. שכר לו של העובדים. זה שטויות, הרוע לי שזה בלי אחוזים, אנחנו יודעים. זה לא כולל מע"מ. לא כולל פנסיה, אבל לא... עכשיו, איך עשית? יופי, איך הגענו לזה? עשה לכם 10,080? כן. כן. פותחים ב-16,800, חלקי 25. שווה? זה יותר 672. למה עשית את זה? כי זה ימי עבודה בחודש. ימי עבודה. כמה הוא עשה ביום? צינורות. בערך, כן. זה לא בערך. נו כן, פלוס מינוס, כן. זה לא פלוס מינוס. זה מה הוא עשה כל יום, הוא עשה תחלק את זה 672. ל-25, תמצא כמה ביום, תכפיל את זה בהפרש ב-15 יום, כי 10 ימים, 25 פחות 10 זה 15 יום, תכפיל את זה ב-15 יום. חודש, 16,800. אני חוזר רגע, אני חוזר שנייה אחת לשאלה 2, שאלה 2. שזה לא אחוזים גם כן, אבל אתם אמורים לדעת לפתור את זה. ילד קיבל 42 כדורים, כמה נשארו לו אם הוא איבד 3 שביעיות? 3 שביעיות? 3 שביעיות, זה ככה, זה שבר, 3 שביעיות. אוקיי. חלק 7, 42, לשים 1, נכון? לא להכפיל. 18. חכם עלינו בשבועי. וואלה, אני לא יודע להגיד לך. קשה לי מדי. לא יודע, אתה שואל אותי, אני אומר לך, רגע הפלתי את עצמי, אני אומר לכם, אני לא יודע לעשות את זה. יש גבול עד כמה אנחנו טובים במתמטיקה. למה אני אכפת לי כמה הוא איבד? שילך לקנות חדש.
אבי, תעזור לנו, בחייאת, אבי נעד. אל תן לנו לאכול תרבות. יש לשיטה. תגיד לי, בית חצי, אני אגיד לך סבבה, תעשה 42 חלקי 2. 43 שביעיות. 3 שביעיות אולי זה 4 שביעיות, ואז לא יודע. זהו איבד. נכון. מה נשאר לו? ושאלו אותך, מה נשאר לו? כמה נשארו לו? כדורים. 4 שביעיות, נכון. נכון? וזה מה ששואלים אותנו, כמה נשארו לו? נכון. כי השלם שלי הוא כאילו 42 שלי זה 7. או יופי, השלם שלך הוא 42. נכון. 42 חלקי 1 כפול, אם תעשה כפול 3 שמיניות, תמצא כמה הוא איבד. אם תעשה כפול 4 שביעיות, ואם נעשה את זה פה ככה, כמה זה? 42 כפול 7, נכון? 160. לא, לא? כפל, זה כפל. 168. זה לא נכון. זה 168 חלקי 7. כי זה מה ששאלו, שאלו כמה נשארו. זה עוד פעם. אם היית עושה כפול 3 שביעיות, זה כמה, מה שאתה עשית. כמה נאבדו לו. ואז 24? אם אתה עשית כפול והגעת ל-18, נכון? אז 42 פחות 18. רגע. מה רגע? מה יש פה קרה? דילמה. אין פה שום ילד דילמה. קיבל מתנה 42 כדורים. אני עושה את ה-42 באחד, סבבה. כמה נשארו לו אם הוא איבד 3 שביעיות מהכדורים? נשאר לו 4 שביעיות. עושים 4 שביעיות. אז זה סבבה, זה השלם בעצם של 42. אוקיי. סבבה, את החישוב אין בעיה הבנתי, אבל סבבה. את הנתון. טוב, מה זה 42 פחות 18? זה 42 לא. פחות 24. כי הוא חישב את זה. הוא חישב את הראש, אם הפך את התשובה. תעשה 42 כפול 3 שביעיות, מה אתה מקבל? כמה הוא איבד? זה אתה מקבל, כמה הוא איבד. עשיתי את זה נכון. הוא איבד כאילו 18 כדורים, ואז אז אתה אתה עושה עושה 42 פחות 42 18. סבבה. בהצלחה. תגיד לי, במבחנים אנחנו נשאל שאלות כאלה? לא, הנה עכשיו אני אשים לך משהו. קודם כל היה לנו קודם על המנוס, נכון? כן. אלה הסוג שאלות שיכולים לשאול אותך. שאלו אותך לא על כדורים, שאלו אותך על מנופים. שאלו אותך על אביזרים. אבל בשיטות כאלה אנחנו... אבל זה לצורך התרגול, אתה לומד עם כדורים, אתה לומד עם שקלים, אתה לומד עם כיסאות, זה לצורך התרגול. טוב, ללכת מכות. אבל עכשיו, זה התשובה. בוא נראה רגע איפה השאלות שלי. זרקו עליך אבנים באתר. בטעות נפל להם בלוק מלמעלה. איפה השאלות שלי? ואז אתה משבית להם את המנוע, ואז מתחיל לצרקות בנו באתר. ואז אתה יוצא להפסקה לשעה, ואז הם עוד יותר מתעצבנים. למה אתה יוצא להפסקה שעה ולא חצי שעה? אתה אומר להם, זה מה שאני צריך לעשות, הפסקה שעה. חושבים שאתה תאילנדי. מורה לספורט, חביבי, שורדים על שורדים, זה להפסקה. שומע, הייתי בקהילת גת, עושה הפסקה שבועות. עלייה. שבועיים, 3. בטח כפרה באינטל. הנה,
היו באורך לונג, לא. באורך 80 מטר. היה. עכשיו הוא 70 מטר. מהו האחוז? לונג זה האורך. נכון? מה? זה האורך שלו. מהו האחוז שירד? מהו האחוז שהוא התקצר? אתה רואה, הוא התקצר, נכון? 80 מטר. הוא היה. עכשיו. 87.5. זה 100%. כמה הוא יתקצר באחוזים? זה 70 כפול 100 חלקי 80. 87 פחות 100 פחות 87 יוצא. 12.5%. כן, כמה? שנייה, תן לנו שנייה. מה שנייה? עברו 4. 12.5% יתקצר. כן, מה אנחנו עושים? רגע. מה רגע? רגע. נגמר כבר מזמן הרגע. לא, אני סיימתי, אני רק מעדיף את השאלה, שיהיה לי פה את התשובה שלה. מה אנחנו עושים? יש לנו 3 נתונים יש לנו בגרף. את ה-100%, נו, שזה 80. כן, יש לנו את ה-70% אחרי שהוא התקצר, כן. 70 לא מטר. 70 מטר. כן. אתה עושה 70 חלקי 100. לא. סליחה, 70 כפול 100 חלקי 80. 70 כפול 100 חלקי כן. 80. יוצא ש-87.5%. 87.5. זה ה-100% של ה-70, ואז אתה עושה 100 פחות 75% לפי התשובה שאתה רוצה. 100 פחות 87. 87.5, יוצא לך 12.5. וזה האחוז בעצם ש... זה הקיצור. מישהו עשה את זה בצורה אחרת? בטח שאפשר לעשות את זה בצורה אחרת. אני שואל, מישהו עשה את זה בצורה אחרת? לא צריך ללכת בצורה אחרת, זה דרך ארוכה טובה. למה לא צריך? די, תכניס את עצמך. הארוך הכי טוב. זה מוזר, אבל... מה צריך למצוא? זה התקצר ב10 מטר. התקצר ב10 מטר, נכון? וכמה אחוז? נכון. הכבל ירד. 10 כפול 100 חלקי 80, כמה זה? 12. גם. איך עושים את זה? הוא היה 80, הוא התקצר ל-70, בכמה הוא התקצר? 10 מטר. 10 מטר. כמה? שואלים אותך כמה אחוז זה 10 מטר, נכון? לא שואלים אותך כמה אחוז זה 70 מטר. שואלים אותך כמה אחוז הוא התקצר. לפעמים כמה אחוז הדרך הוא התקצר? קצרה. מה אמרנו? אני מבלבל. לפעמים זה מבלבל, לא יודע איפה זה נמצא. מה זה זה? יותר קל, לאנשים מנוסים. 8 יצא לנו אחוז. זה כפול, תמיד אנחנו בהצלבה מכפילים ומחלקים בשלישי. זה כפול זה, נחלק לזה. זה בכל השאלה. תמיד בהצלבה אנחנו מכפילים, חשוב מחלקים בשלישי. חשוב לדעת איך אתה מכניס את הנתונים. אם לא הכנסת את הנתונים טוב, אתה יכול עד מחר לחשב ותכפיל באלכסונים ואתה לא תגיע לתשובה. אתה צריך לחשוב איפה אתה שם בכל נתון. 100, תסתכל, זה. 100,
אתה הולך תמיד על הנתון, הוא היה 80, היה 80. אז זה ה-100% שלו, נכון. אז הוא תמיד בצד, לא, אתה עושה 70. פה. נכון. גם סתם דוגמה, עכשיו המשכורת שלנו הייתה 5,000 שקל. 100% שלנו זה 5,000. היא התייקרה לנו ב-7%. זה 107. ואז אני עושה 5,000 כפול 107, חלקי 100, אז אני יודע כמה פה. היה חשוב 80, לדעת, אחי. התארך עכשיו, הוא 92 מטר. תודה. זה 100%. הוא היה 80. שעשית, אבל זה אותו דבר. אז עכשיו זה שלנו לדעתי. 15% תאריך. לקראת ל-15. כי המאה שלי זה היה 80. 15%. 15%, נכון? נעשה. מה אנחנו עושים? היה לנו 80, מה אנחנו שמים פה? 92. אני שמתי 2.10. לא רוצה לשים 92, אני רוצה לשים 12 לקבל ישר את האחוזים. אני לא רוצה לקבל 115. אז אני נגיד רוצה 2.10 לקבל- כפול. כמה הוא התארך? התארך ב-12 מטר. נכון. 12 כפול 100 חלקי 80, 15. 15. הבנתי. טוב. הרי 5% לא ירד, קצר שעה 5%. 5% זה פלוס או מינוס? פלוס. רגע. הוא ירד ב5 או עלה? לא הבנתי. פלוס, מה זה פלוס? זה כאילו עלה. סבבה. עכשיו 84. 84 אני יצא. מה עשית? תספר לי מה עשית. אני עשיתי 80 כן, כפול כן. 105. איפה שמת? הוספתי את ה5 ל-100%. מעל 100. איפה שמת החמש שמתי מעל 100. מעל 100. אופר. לא, מעל מעל 100. 100. פה שמת 105. 5%. כן. יפה. ועשיתי 80 כפול 105 לחלק ב-100. יופי. ואז קיבלת כמה? קיבלתי 4. 184. 84. אם היית שם פה 5, היית מקבל פה 4. אני שם 5. מה זה מוסיף על השמונה? כאילו עלה ב4 מטר. זה משהו קשה. יודעים מה זה הסימן הזה? העיגול, קוטר. קוטר. הקוטר של הכבל 12 מילימטר. והוא נשחק
כמה הוא עכשיו? מה הקוטב? מה השאלה? הוא היה 12 מילימטר, הוא נשחק 7.5%, כמה הקוטב שלו עכשיו? היה 2.1. 11.1. לא יודע, לא... 2.1. אני חושב שיש שם נקודות. יש לי את הנתון של ה-12, סבבה? הוא אומר לי 12 מילימטר. זה פה. הלך, מת. זרקנו לפח 7.5. ב-100% אני עושה 100 פחות 7.5, יוצא לי 92.5. מה עכשיו הוא אומר? זה כפול זה, חלק ל-100, ואז הוא אמר לי, בכמה אז בעצם הוא ירד, אני עושה 12 מילימטר, פחות 11.1, ואז אנחנו יודעים בכמה הוא ירד. כמה הוא ירד? זה 9 מילימטר. 9 מילימטר, זה כאילו, זה לא 9 מילימטר, זה 0.9 מילימטר שהלכו לפח. להכניס בנתונים, בדיוק. 7% שלנו, וואלה, באמת, נשחק. אז החזקנו אותו לפח. טוב, בסדר? כולם הגיעו לזה? אמרנו, אני יכול לשים פה 7.5%, ואז אני אראה כמה הוא נשחק. זהו, זרקנו לפח. אבל אני יכול לשים ישר 92.5, ואז אני אקבל ישר את התוצאה. אבל בוא, תעשה לנו על... בוא נשים 7.5 ותעשה לנו עוד. אז הנה, שים 7.5. יפה. אבל אתה מעריך את הדרך. וזה, אמרנו 12. אני עשיתי כמו שאמרנו. אז תגיד לי עכשיו, 12 כפול 7.5 יחלק ל-100, כמה זה? 12. כמה? 0.9. 0.9. 0.9. 12 פחות 0.9. אבל אם אתה שם פה עכשיו 92.5, זאת אומרת, אתה אומר, אם ירד 7.5, נשאר לי 92.5, נכון? נכון. אז נעשה 12 כפול זה בחלק ל-100. 11.1. טוב, בואו נעשה הפסקה ונעבור אחר כך לנושא חדש.